estar en cada movimiento, sino que lo deslizamos. יש החלקה או החלקה טבעית של הגודלים. אנחנו לא מתרוממים ויורדים עם הגודלים כל פעם על הירך, אלא פשוט מחליקים מנקודה לנקודה. Porque esta es una estimulación de las terminaciones nerviosas libres. אומר שזה גם איזשהו קירוי של קצות העצבים. Entonces el peso desde el jara, 6, y en dirección al punto que presionamos. No hago así, sino así. Siempre mantenemos la conciencia en esta región y coincidimos, creo que todos, que siempre enseñamos que el movimiento nace de aquí. תמיד אנחנו עם מודעות להרה ואומרים קרוניקה זה אנטיגו. כן. און. קרוני מה שנמשך לאורך זמן. לשיינטה זה אינפלמציון, פורסו נונקה נדה דאסטילמיינט. כשיש אזור שהוא אזור דלקתי, אין בעצם שום הנאה. זה מה שהוא אומר, כשיש תקיעות, הוא מדבר, מה שאני מבין על זה שכשהתנועה היא לא תנועה מלאה, יש תקיעה גם של העניין הרגשי וגם של הפונקציונליות של הלב. Antiguo, eso necesita estiramiento. Se duresh ana. Siempre esa cosa. Por eso, una cosa más importante, de, por ejemplo, sí. Mira, aquí hay pirámide. Y es piriforme. פיריפורמיס. כן, פיריפורמיס. בפנים נמצא פיריפורמיס. פיריפורמה זה אסטירמיינטו, זה... יש פה, לא? זאת אומרת, הנאה של הפיריפורמיס על ידי המניפולציה הזו. יש מתיחה, אסטירה זה מתיחה. המתיחה. יש פה נונקה טרבחה אלולדו כדואב. אני אף פעם לא עובד על הצד שכואב. נססיטה אסטירלו ליברציה. מתיחה ושחרור. אני צריך לשחרר בעצם את האזור. אסטירדו, אלולדו כנו דוארה. בצד שלא כואב. אסטירמיין. יש מתיחה. זאת אומרת, בצד הכואב בלי מתיחה, אלא שחרור, ובצד הנגדי, מתיחה. סימפרה, איזו סיסטמה. זה עיקרון בסיסי. איזו בסיקו. עיקרון בסיסי של נמיקושי זה בצד הכואב שחרור, בצד הנגדי מתיחה. Esa zona de piramidal muy sensible. Y algunos fisioterapeuta, entonces esta zona duele aquí, entonces estiramiento de aquí y estiramiento de y estiramiento y shiatsu. אוקיי, שוב, הוא אומר, אם יש כאב באזור הטרפז או השכמה השמאלית,
הוא מתחיל כמובן מהצד הנגדי ומייצר מתיחה ומתיחה עם לחיצה. אסטירה זאת דוארת. Entonces, esto no. Al contrario. שוב, אותו עיקרון. אם הצד השמאלי כואב, הוא מרפא את הצד השמאלי ולא מותח אותו. Esto es terapia para equilibrar, para balancear. Eso es terapia, y son. A lo mejor inflamación sigue igual, pero dolor desaparece. ¿Otra vez? Dolor está saliendo. מה שבעצם השכמה השמאלית יוצאת החוצה בעקבות המנח הזה שהוא לא סימטרי. היא לא יבוא, אסטרדו, אי קונטרקטורה. והזווית התחתונה של שמאל יוצאת החוצה, והזווית העליונה של ימין נימה. Por eso necesita él para trabajarlo bien, por supuesto, esa zona, y mira así, está haciendo esto, esa zona está contractura aquí. Mira aquí. יש, הוא מראה בעצם את האזורים של המתח שנוצרים בעקבות החוסר איזון. מדבר על עורף שמאלי. יש צורך בעבודה, במקרה הזה הוא מדגים, יש צורך בעבודה על השכמה הימנית והאזור האוקסיפיטלי. מדבר על בעצם צוואר הלטרלי או על הזיזים הלטרליים של החוליות. פרוסס או מסטואידר? מסטואיד פרוסס של החוליה השנייה, אני לא יודע איזה מרגישים ראשונה. פרוסס או מסטואידר, זה קונטרול ולוטציון. המסטואיד פרוסס יש לו חשיבות או שליטה על הסיבוב של הצבא. תודה רבה, חמוז, איזה סונה, נמיקו שקועתו לפונט, האורה, מה סביהם, במה זה תודה רבה, סינקו פונט. חמש נקודות על האזור הזה שבין המסטואיד פרוסס לכתף. תודה רבה, חמוז, עשי. Este lado protagonista. Protagonista este lado. Uno, dos, tres. Cuatro, cinco. Cinco es de, no es de perpendicular. Tiene que entrar así. Entonces primero tiene que entrar aquí y luego presiona. מה שהוא מראה על הנקודה החמישית או הנקודה התחתונה של הצוואר ששוב... זה פונטו דה אינסומני. סובלטודו אינסומניו זה פונטו מזי אינפורטנטי. עניין. אם תרבה חמוס עשתה, פסת אל פרויד לתרבה. Vamos otra vez. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Otra vez. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Ahora bajo un par de centímetros. Y presionamos. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Tercer punto, bajo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cuarto punto, uno, dos, tres, cuatro, cinco, y el quinto donde se une el cuello con el hombro. Y hacemos uno, dos, tres, cuatro, nosotros cada línea lo repetimos tres veces. ¿Cuál cada? Este, digamos, peso, centro y oreja, más o menos 3 o 4 centímetros ante mí. Primero, si a Ozen le jocan a tus, verás que 2 centímetros. Luego tocar. Esto significa, vamos a ver, posibilidades de. Cada vértebra está pegada. Okay. אומר שזה יכול להעיד על זה שהפתחיים קצת מורמות. או... שהחוליות בוקות. כן. או decimos un poquito de... así de... left... de straight, straight leg.
Y mira, está saliendo y está saliendo eso. Eso significa, esto saliendo significa tirado. Entonces aquí lumboides hay, lumboides de músculo. Lumboide músculo haciendo, está tirando esto. Y luego, esa zona, pectoral mayor y pectoral menor hay. Menor, eso significa balance de este balance. Este balance. Entonces necesita estirado, estirado. Entonces estirado está metido. Entonces para él necesita también trabajar esa zona. Ok, me aruga, eso significa esta zona está metida. יש כימור פה בעצם. כמה עשים לה? Entonces, tendencia de así, metido y así. Eso significa, mira esto. Straight neck, eso de... Mira, straight neck significa oreja, acromion, cresta ilíaca. Tiene que estar todo recto. En línea. Dabar al cav yashar ben ozen. Acromion y oreja, mira. במצב תקין. Acromion y oreja, mira. Lo boto cav. 1,5 centímetros significa siempre cargar peso 12 kilogramos. Así. Se me samen etze, que bezem